פה שיאסק. אין כאן בזדיג, בזדיג צאץ. בית כבורטון דגבין כוחר הגט אנס מץ, מץ, שרזומנר. גרזלוב נלל גטרון נשחרי, יבגרזלוב תאינקנינג נס לנול חפנל, צמקצנל אמן זוב. בזדיק. בזדיק תון אנגון, חבוצ'יסק אנגון, על גדר צלווה צוסון, יבורונץ קיצרן וורנר ננינגאדס. בית כהוסס דגבין בלד מץ, זור גרדר גנקנר ארמיתקת, אבח, עד פושיוב. כת נמץ. יביאת כושור שטייסור אמן הין שנק, ורגינה יבצב גרנן נור שנקר אנונצינגץ דהין ורה, אינשפס, פושי, תון גזמל נמן הין שנק מגוזס. מן מצנצום, כסגרנה אנהדצנל וצ'נבס. אשחר צ'נר בידי הוק. הוקה כזיה, הוסה, תזווה, פושין, לוק עד פס, בדינורן קר אללה.